חבר הכנסת מיקי לוי, נמצא בכנסת כבר 8 שנים, מיקי לוי שקראתי לו פעם האחרונה שהוא התארח פה מיקי זוהר, בטעות, כבר 8 שנים, ונשאר תמיד לצידו של יאיר לפיד. לפני כן הוא שירת כמפקד מחוז ירושלים של המשטרה. ערב טוב למיקי לוי. ערב טוב. שלום, שלום, מה שלומך? אלן, בסדר גמור. אז בוא, מה, נתחיל כאילו ככה, איך אומרים, דוג ישר ולעניין. מה שבא לך. נו, מה יהיה? למי אתם חוברים, אם בכלל? יש עתיד היא מפלגה באמת חזקה, עומדת על קרקע מוצקה, בטון יצוק. כל מי שרוצה מוזמן לבוא ולהצטרף מאחורינו בשלב הזה, אנחנו רוצים לבד, אנחנו חזקים. אין לנו בכלל ספק שיאיר לפיד הולך להקים את הממשלה הבאה, ממשלה ליברלית שפויה, זה מה שמדינת ישראל זקוקה. איך אתה כל כך בטוח? איך אתה כל כך בטוח? אנחנו רואים את כל הגוש הזה. מרכז שמאלה, מפורר לחלקים, מלבד יאיר, שכרגע גם נראה שהוא משתפר גם בסקרים. עכשיו למפלגה השנייה בגודלה, לפי סקר שאתמול פורסם בחדשות 12, ועדיין זה מחנה, או נקרא לזה גוש, מפורק לחלקי חלקים. זה לא נראה באמת שמישהו, אתה יודע, יכול לחבור למישהו בשלב הזה. במחנה הזה יש מפלגות ששמו להם למטרה להחליף את השלטון, את הממשלה הרעה הזאת, שנמצאת כבר 40 שנה בשלטון. זה גדעון סער, זה המפלגות האחרות. אנחנו היום סופרים מעל 60 מנדטים בגוש המרכז-שמאל. אין לי בכלל ספק שיאיר הולך להיות המועמד לראשות הממשלה. רגע, מיקי, תעשה לי סדר, שנייה. גדעון סער נחשב לגוש מרכז? גדעון סער אמר חד משמעית. זה אבל כי... הבחירות האלה הם לא על ימין ולא על שמאל ולא על שטחים ולא על סיפוח. הבחירות האלה הם על הנושא הכלכלי, על ריסוק החברה הישראלית כחברה ועל הנושא הבריאותי. כל אלה לתקן אותם צריך גם יותר מ4 שנים. לכן אני אומר, הבעיות האחרות ידחקו באיזושהי צורה לשלבים המאוחרים. ולכן בהחלט אנחנו רואים בכל הגוש הזה שאומר, צריך להחליף את השלטון, שעשה טעויות מכאן, איך אומרים אצלנו? ועד הלמפה. עד בבל חליל אומרים. באמת, ללא הבחנה, כל יום טעות מחדש, וצריך יהיה לתקן את זה. אתה יודע, אבל אם אני אצטט את בני גנץ בריאיון לאחרונה, שהוא נתן, אם אני לא טועה, זה היה באופיר וברקו, שהוא ישב ודיבר על גדעון סער, שמדובר באיש ימין מאוד, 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 מאוד ימני, מאוד הדגיש. זאת אומרת, איך זה יכול לעבור? נכון, אנחנו בקורונה, נכון, אנחנו בתקופת משבר כלכלי, נכון, כל מה שאתה אומר זה נכון. אבל איך בסוף, הרי יש דברים, קווים אידיאולוגיים, שאתה צריך לשבת לצד האנשים שיושבים לצדך, ואתה צריך להסכים איתם, ובסוף, אם באמת מדובר בשתי מפלגות גדולות בסדר גודל הזה, אתה גם תצטרך לוותר על כמה מהתיקים הנבחרים שלך בממשלה. אתה יודע, אני סתם רצה כרגע עם הדמיון. איך אתה יכול לוותר אידיאולוגית על דברים מסוימים שאני יודעת שאתם במפלגה לא ממש מסכימים איתם באידיאולוגיה של גדעון סער? חד משמעי, אבל למדתי ב9 שנים שאני כבר בכנסת, שפוליטיקה היא לא משוואה מתמטית מדויקת. פוליטיקה שווה פשרות, ושני הצדים יצטרכו לעשות פשרות. האתגרים שעומדים לפתחה של מדינת ישראל בהקמת ממשלה שפויה וליברלית הם גדולים, וכל צד יצטרך להתפשר. אין הכל או לא כלום. ולכן אני כן רואה, גם בגדעון סער, שותף נאמן לדרך הנושאים היותר בוערים, שכרגע הם במחלוקת. מה לעשות? אנחנו רוצים פשרות, אנחנו רוצים לסידורים ביהודה ושומרון. אנחנו נצטרך לשבת ולהגיע לכדי סיכום, ולחתום על הסכם קואליציוני ולהתפשר. הצעד השני יצטרך להתפשר. יש עתיד לא תתפשר על הנושאים המרכזיים שלה, וזה נושא של פתרון, נושא של שלום, נושא של פתרון מדיני, נושא של שלום, ונושא של יציאה לעבודה, יציאה לשירות או צבאי, או בשירות לאומי, ולימוד לימודי ליבה. אי אפשר אחרת. אלה אבני הדרך שעליהם הלכנו עם הבוחרים שלנו לאורך כל הדרך, והם נושאים אלינו עיניים. אנחנו היחידים בכל הגוש הזה, שמה שהבטחנו עמדנו מאחוריו. גם כשהיינו בממשלה כמעט 2 שנים, לא התפשרנו. אבל כשאני אומר ממשלה וישבנו, אז ברשותך, היום יום השואה הבינלאומי. כשהגענו לאוצר, הגענו לקופה ציבורית,
בעייתית, עם גירעון גדול מאוד. אחרי חודש וחצי, יאיר לפיד קרא לראש אגף התקציבים ואמר, מיליארד שקל לניצולי השואה. תוך שבוע וחצי הוקצו מיליארד שקל לניצולי השואה. אני מאוד מקווה שביום החשוב הזה, מדינת ישראל תדע להוקיר את הניצולים. הכתבות שמופיעות מדי יום בעיתון אינן מפרגנות למדינת ישראל ולממשלה הזו. אתה יודע, אתה דיברת על, על בעצם הדברים החשובים שצריכים לעבור תיקון, ועל כך שאתם עמדתם בעצם במילה שלכם מול קהל הבוחרים שלכם וקהל המצביעים שלכם. ביניהם זה לימודי ליבה ובעצם נטל שווה על אזרחים במדינת ישראל. בוא נגיד ששתי החברות שאתם מדברים עליהן בעיקר, אני מניחה, נשים את זה רגע שנייה בבירור, גם החברה הערבית וגם החברה החרדית. שני אנשים שהיו במפלגה שלכם, גם עופר שלח וגם בוגי יעלון, טענו שנמאס להם החרמות של יאיר לפיד, במילים אחרות, כאלו ואחרות. אי אפשר היה יותר להמשיך עם החרמות של יאיר לפיד עם החרדים. הם אותם לא מחרימים. בוגי טען שאותו לא מחרימים, גם עופר שלח טען שאותו לא מחרימים, ואי אפשר להמשיך יותר במצב הזה, ויאיר הגיע לסוג של תקרה שאי אפשר לעלות ממנה. והשאלה היא, אתה יודע, כל כך הרבה שנים מדברים עם יאיר על העניין הזה של החרדים. בסוף החרדים לא זזים מה-16 מנדטים ביחד. אולי הגיע הזמן, שנייה, רגע, להגיד, אני לא יכול לשנות את זה. זה חברה שחיה עם, אתה יודע, צורת חיים משלה, ואי אפשר, מיקי. טוב, זה באמת קשקוש גם של עופר וגם של בוגי. צר לי להגיד את זה בצורה בוטה כזו. נכון, עשינו טעויות בתחילת הדרך. מזמן זה לא כך. לי אין בעיה לא עם הערבים ולא עם החרדים. עד רבה. לי יש בעיה עם נאשמים, עם חשודים בפלילים, עם נאשם בעבירות שוחד, מרמה והפרת אמונים. לי אין שום בעיה לשבת עם חרדים. אגב, אני ברמה האישית מאוד מאוד מקורב אליהם, גם מתפקידי כמפקד מחוז ירושלים, וגם מהתקופה הזו, אני חושב שאני בין אלה שהכי מקורב מהאופוזיציה לחבר הכנסת גפני, אנחנו משתפים פעולה. אני אומר את זה בכבוד רב, אני אחד מאלה, או אני זה שנלחמתי עבור כסף, לאותם גני ילדים של החינוך המיוחד החרדי, שלא תוקצבו על ידי המדינה. הבאנו 17.5 מיליון שקלים, ובשלב השני עוד 60 מיליון שקלים, אחרי איומים שלי, שאנחנו לא נתמוך בשום תקציב של האוצר. ובכל זאת, הם עדיין עושים ליאיר. ובכל זאת, תבדקים גפני, תבדקים אחרים. אחד מחברי הכנסת החרדים המרכזיים אמר לי, וואלק, אני מצדיע לכם על הדרך. זה לא אומר שוויתרנו. אנחנו לא נוותר על שילובם בשוק העבודה. אנחנו לא נוותר, לא נוותר על לימודי הליבה, אי אפשר. הילד שלך, שיוולד בסימן טוב, ובשעה טובה, אמן. ובבריאות, והנכדים שלי יצטרכו לשאת את העול של ההגנה על המדינה הזו, ואת העול הכלכלי, וגם בחברה החרדית כבר מתחילים להבין את זה. מתחילים להבין שצריך לצאת לעבודה, אפשר לשלב לימודי ליבה, לימודי עבודה לימודי תורה ועבודה. אפשר. נצטרך להתפשר, נצטרך לראות מה הדרך. זה לא בום וגמרנו כמו שעשינו בהתחלת הדרך. יש על מה לדבר, ואני רואה את כולם שותפים שלי. זאת אומרת שאתה מדבר, יש דרך אמצע, זאת אומרת, יאיר כבר מבין שהוא לא יכול לבוא ולהחליט שהוא משנה את החברה החרדית, הוא יכול להציע איזושהי הצעה ואפשר להתקרב אליה, או ש... כי תראה, בסוף אתה לא יכול לשנות את כולם, לפעול לפי איך שאתה לא יכול לבוא להגיד לחברה החרדית, חברים, אוקיי, עכשיו תלכו לעבוד ותלמדו תורה. יש אנשים שתורתם אמונתם, ובסופו של דבר הם לא, אתה יודע, אפילו, ראיתי עכשיו, לא יודעת אם יצא לך לראות את סדרת הכתבות של יאיר שרקי, ששם נשים לא מוכנות שהגבר שלהם יצא לעבוד כדי שהוא לא יפסיק ללמוד תורה. אז אתה יודע, זה עניין תרבותי שהוא שונה לחלוטין מאיך שאני ואתה חושבים. ומהצד השני אנחנו רואים יותר ויותר חרדים שיוצאים לעבודה, נהגי מוניות, אפילו שלא הוכשרו בלימודי ליבה, מוצאים את עצמם בעבודה כזו או אחרת כדי לצאת ממעגל העוני. ולכן אני אומר, אני פגשתי את החרדים הליברליים שמונים היום מעל 2,500 איש. זה חברים שיושבים בישיבות ויוצאים לעבודה. אפשר לשלב את זה יחד. כשהיינו באירופה,
לפני קום המדינה, היהודים לא עבדו ולמדו, מה העניין הזה? לכן אני אומר, אפשר, צריך לעשות את זה בצורה מדודה, אני רואה, בכל אחד שותף שלנו, לא נוכל לשבת עם אדם שיש נגדו עבירות כאלה חמורות. אפרופו חבר הכנסת גפני, מה יש לך להגיד על האמירה שלו השבוע, שהוא אמר שבעצם אתם הובלתם אותנו, החילונים, למצב שבו אנחנו חיים בצפיפות כזאת גדולה, אז אל תתפלאו שזה מה שקורה. יש לי ויכוח עם חבר הכנסת גפני, כי אם הבן שלי לא היה עובד, וגם אני יכול כמה שאני אעזור לו, הוא לא היה מצליח להגיע לדירה ולחינוך טוב ולכו'לה וכו'לה. אין מה לעשות, צריך לעבוד כדי להרחיב את מקום המגורים שלך, כדי לבוא ולגור במקום יותר טוב, וכדי להתקדם בחיים. צריך לצאת לעבודה. בעוד 50 שנה, ראיתי סרטון באמת מאוד מאוד מדאיג. אנחנו נבוא לפה ואנחנו נבוא לפה, ואין לי נגדם שום דבר. הדבר היחידי, ואני יושב עם החרדים, אפשר לשלב לימודי תורה ויציאה לעבודה, בשתי מקצועות, לא שני מקצועות. איזה טעות. שני מקצועות. ישר תפסתי את עצמי, שני מקצועות, מתמטיקה ואנגלית, that's it. לא צריך יותר. אני רוצה שכן, אתה יודע, ניקח אותך לתפקידך בעבר רגע שנייה, בכובע שלך כמפקד מחוז ירושלים. אתה רואה, אני מניחה שאתה מסתכל על כל מה שקרה פה בחצי שנה האחרונה. אין בהתנהלות של המשטרה מול המפגינים בבלפור, אין מול ההתנהלות במשטרה של המשטרה מול המפגינים החרדים. הן ההתנהלות של המשטרה מול האלימות והפשיעה בחברה הערבית. ואתה אומר לעצמך מה? אין דין ואין דיין? אין מישהו שמשיט את הספינה הזאת, וזה למה אנחנו הולכים למקום כל כך גרוע, ובעצם השוטרים הפכו להיות סוג של אויב לכל אזרח במדינה ישראל? לחלק מהאזרחים. מצער מאוד. יש חברות מסוימות שעדיין השבטיות שולטת, בדיוק כמו בחברה הערבית, היא שולטת בחברה השנייה, כן, החרדית, יש בהחלט שבטיות. אם זה לא שבט X או Y, אז זה אדמור כזה ואדמור כזה ואדמור כזה, וצריך לדעת לדבר איתם. כשהייתי מפקד מחוז ירושלים, 4 שנים לא הייתה אפילו הפגנה אחת. אני הייתי הולך כל 3 חודשים, 4 חודשים, לדבר עם הבדץ, לא עם הבגץ, ומסכם עניינים. והקמתי אפילו נקודת שיטור עירונית שיטור בתוך 100 שערים, עם קצין חרדי שידע לדבר איתם. אני לא יודע לדבר איתם. אנחנו לא מכירים את התרבות. ואני אומר לך, עשיתי את זה גם כשהייתי סמך מפה, אז לקחתי מישהו לידי שמבין את השפה ואת התרבות בצד השני. ומי שלא מבין את זה, הוא חוטא לתפקיד שלו. מהצד השני, ברגע שיש הפרות סדר, במלוא הכוח, מדינה דמוקרטית אסור לה. שכל הנושאים האלה יתמוטטו, כיבוד החוק, אחרת אנחנו מגיעים לאנרכיה, ועל זה נשלם כולנו, והדורות הבאים ישלמו עוד יותר. אפרופו אנרכיה, אני רוצה להראות לך קטע וידאו שאתה בטח מכיר היטב. בוא נראה. אתה יודע שאני מאוד מעריך, אבל ונדליזם זה לא רק שמנפצים זגוגיות, ונדליזם זה גם למרר את החיים של התושבים, לבזות את סמלי המדינה כמו שקרה אתמול, לחסום את הכניסות לכנסת, לחסום את הכבישים, גם זה ונדליזם, ובוודאי ובוודאי תקיפת שוטרים, שאני לא צריך להגיד לך שחוויתם גם בימים האחרונים, זה לא דבר שאתה יכול להשלים איתו, וזה לא דבר שאנחנו יכולים להשלים איתו. כמה שיחות כאלה היו לך? אחד מהשרים אמר, תקשיב, כשתזרק אבן מהר הבית, אתה תפרוץ. אמרתי, אדוני השר, אתה תיתן לי מדיניות, אני אחליט מה לעשות. יש דברים כאלה. יש איזושהי ניסיון התערבות פוליטית בעבודתו של, של קצין משטרה. אני אומר לך את זה חד משמעי. ולכן קצין המשטרה צריך להיות מספיק חזק לעמוד על שלו. אני רוצה שתביני, ואני רוצה שהצופים שלנו יבינו. הבוס של מפכ"ל המשטרה הוא לא השר, והוא לא ראש הממשלה. הבוס של המפכ"ל הוא החוק. רק על פי החוק הוא חייב לנהוג ולפעול. וכל דבר
כן, מותר להפגנה לבוא ולחסום כביש לפרק זמן מסוים, ואז המפקד המקומי או מפקד המחוז יבוא ויגיד, אני נותן לכם רבע שעה להתפזר, זהו מדינה דמוקרטית, זכותם של המפגינים לבוא ולהפגין, ולהביע את דעותיהם החוצה, אפילו שזה לא מוצא חן בעיני השלטון, מה לעשות? ואני הייתי קצין משטרה גם עם שלטון ימין וגם עם שלטון שמאל, והיו דברים שאישרתי, והיו דברים שלא אישרתי, צריך ללמוד את האיזונים בין זה לבין זה. אפילו לא, אפילו אישרתי להפגנה של הנכים לחסום את הכניסה לראש הממשלה ביום ראשון בישיבת הממשלה. והכנסתי את השרים מהצד השני. קצין משטרה צריך להבין שהוא משרת ציבור, הוא לא משרת שלטון. וכמה אתה חושב העבודה של המפכ"ל הנכנס הולכת להיות קשה? בפני המפכ"ל קובי שבתאי עומדים אתגרים עצומים. הוא נמצא באחד משעותיה הקשות של משטרת ישראל. השעה הקשה היא לא ההפגנות. השעה הקשה היא קשה מאוד בפשיעה במגזר הערבי. החיים של התושבים הערבים הפכו להיות, סליחה על המילה, גיהנום. אין לי מילה אחרת. לרצוח נשים, לרצוח גברים וילדים. מספר הרציחות בחברה הערבית הוא מי ישורנו, הוא פי משהו מטורף. ולכן אני אומר, הוא קודם כל צריך לבוא ולהתמקד בכך שהוא יטפל באמון הציבור במשטרה. אני יכול להגיד לך שבין שנת 2001 ל-2003, משטרת ישראל צעדה במקום הראשון, לפני צהל, לפני בית משפט עליון, לפני שירות ביטחון כללי, בגלל שהייתה משטרה חזקה, בגלל שהטרור השתולל, ואנחנו הגבנו כמו שצריך. משטרה צריכה להיות מגיבה ובהתאם לחוק. ואיך היא, אני רוצה לראות לך עוד קטע, איך נגיד את זה, איך התמודד מפכ"ל המשטרה החדש, לדבריו למשל, בואו נזכור את דבריו של המפכ"ל לשעבר, רוני אלשיך, שדיבר בראיון לחדשות 12 על החקירה המשטרתית נגד ראש הממשלה, בואו נראה. יש תהליך שאני כמובן הרגשתי איתו מאוד לא מנוח, מפני שאף אחד לא רוצה להאמין שהסיפורים הם נכונים. תמיד אתה רוצה לומר, אוקיי, קצת ננתנות, קצת זה בסדר, אני לא אוהב את זה, זה לא הסגנון שלי, אבל בסדר. ובשלב מסוים אתה רואה שיש עוד אירוע ועוד אירוע ועוד אירוע, וניסית לתקוף אותו מכל זווית אפשרית, לראות האם אפשר להטיל בו ספק ולתת בו איזשהו אפילו סיפור הזוי שמסביר אותו אחרת. והפרחת גם את האופציה הזאת, ואז אתה אומר, אוקיי, יש כאן תשתית ראייתית, זה בסוף. באיזה שלב אתה מרגיש לא בנוח? כן, בשלב שאתה בא ואומר, מה זה משנה בסוף אם זה פלילי או לא? זה נורא. הופתעת ממשהו? כן, הופתעתי. אני לא שיערתי שזאת התמונה. ואני לא אהבתי לגלות שזאת התמונה, והייתי שמח לא לדעת את זה מה שנקרא אף פעם. במהלך החקירות. ניסו להעביר לך מסרים? קיבלתי מסרים עקיפים שבסביבת ראש הממשלה אני מכונה בוגד. בסדר, הבנתי. איך יכול להיכנס מפכ"ל למשטרה כשהוא יודע שבעצם יש עליו סוג של, אתה יודע, לוח מטרה? תפקיד מורכב. מורכב מאוד. רוני אלשיך עשה עבודה נהדרת, הוא הובא מבחוץ, הוא הובא משירות ביטחון כללי, הוא קצין מאוד מאוד מוכשר, מאוד מאוד ערכי, שחלטני, והוא היה צריך לעמוד בלחצים אדירים. פתיחת חקירה כנגד ראש הממשלה. הוא אמר, לא רציתי להאמין. אני אגיד לך משהו כקצין משטרה, לא כפוליטיקאי, כאזרח. הלוואי וראש הממשלה יצא נקי. לא טוב שעוד פעם ראש ממשלה במדינת ישראל ייכנס לכלא. פעם שנייה, חברי כנסת, שרים, משל כאילו הקימו ממשלת צל בתוך בית הסוהר. זה רע מאוד לתדמית של מדינת ישראל. ולכן, מפכ"ל עומד בלחצים. ואמרתי מקודם, לא ראש הממשלה הוא הבוס שלו. ולא השר שמינה אותו באישור ראש הממשלה הוא הבוס שלו, שהבוס שלו הוא החוק. מפכ"ל התנהל, כל קצין משטרה, התנהל על פי החוק, למרות שהונחו עליו דרגת
רב ניצב, אני לא מקנה בו. כן, כנראה לא למחשבת אלו שמינו אותו והביאו אותו, אפשר להגיד, אלה שהציעו אותו לתפקיד. אצלנו בתוכנית יש גם שאלות מהבית, ואני רוצה לשמוע את השאלה של אסתי אפל מירושלים. שלום, אסתי. אז אמרת כבר, אסתי אפל מירושלים. כן, אנחנו רואים את גלי רב בינתיים, חברים, אני רק רוצה לראות את אסתי. או, הנה אסתי. כן. אז השאלה שלי משתלבת עם כל הקטע האחרון של השאלות שלך והתשובות על המשטרה. אז אולי אני אתמקד בבית מסוים של אלימות מצד שוטרים, ששאלה שעלתה אצלי לא בכלל בעקבות האירועים האחרונים בהפגנות בבלפור, אלא כבר הרבה הרבה שנים, בעבר הרחוק שהשתתפתי בהפגנות מאוד תמימות ושקטות, ואיך שהשוטרים הגיעו, הביאו איתם אלימות, ועוררו אלימות בהפגנה. חברים או חבר שעמד בתחנת אוטובוס בשעה מאוחרת בלילה לבד וחיכה ועצרו שוטרים ושאלו מה עושה שם ופשוט הרביצו לו. יש תופעות של אלימות שהן מעבר לאירועים גדולים כאלה. אז השאלה שלי בעצם, מה אתה חושב שצריך לעשות כדי להכשיר ולהשיג שוטרים שהפעולה שלהם להגן על החוק והסדר היא באמת עניינית ונקייה? וגם הכוח הוא לא ברמה כזאת של אנרגיה אלימה, שבאה להם מהקרביים, זה כמו שזה נראה. שבא, אני אולי אוסיף וחדד גם, ואגיד שאולי באה עם סטריאוטיפים, וגם מדעות פוליטיות. זאת אומרת, לא פעם ראינו שוטר או שוטרת שפונה לבן אדם ושואלת אותו, למי הצבעת? אוי, זה היום בעיניי. אבל אני רוצה לענות לך. תראי, לא הכל מושלם. יש בערך כמה מיליוני פגישות, חיכוכים בין שוטרים או בין המשטרה לבין האזרחים. מכך שהיא מוזמנת לסכסוך שכנים, מכך שגנבו לי את האוטו, מכך שפגעו לי, עשו נזק לרכוש שלי, ומכך שאני צריך אישור על זה שגנבו לי את האופניים. אז מכל המיליוני פגישות יש גם אירועים שהם אינם תקינים. אז קודם כל, נגד אלימות משטרה. עכשיו אני אגיד משהו אחר. משטרת ישראל מודעת לכך, ולכן בתוך מכללת משטרת ישראל שנמצאת בבית שמש, אחת המכללות הבאמת היותר טובות באירופה, גם עם המתקנים וגם עם האינפורמציה והיתר שנותנים שם לשוטרים עצמם, מנסים להעביר את כל הנושאים האלה. ובנוסף לכך, כל אלימות של שוטרים, שאני מתנגד אליה, שאסור שהיא תהיה, אסור להסכים איתה, זה בדיוק השלב שאזרח מאבד את האמון, יש מחלקת חקירות שוטרים, מחש בלשון העם, אין שם שוטרים, אין שם אפילו שוטר אחד, יש שם עורכי דין מפרקליטות המדינה, והם אמורים לחקור כל אירוע ואירוע שמוגש. עכשיו, אי אפשר לבוא ולהגיד לי, תשמע, אנחנו לא מאמינים להם. אין גוף אחר, אם היו שם שוטרים שחוקרים שוטרים, ניחא. אבל מחש מורכבת מפרקליטים אזרחים שיושבים, שייכים לפרקליטות המדינה, אם אנחנו סומכים עליהם שיגישו כתבי אישום כנגד ראש הממשלה, נצטרך לסמוך עליהם גם שהם חוקרים את השוטרים ומגיעים לחקר האמת. אתה חושב שהרפורמה בחינוך, תודה רבה אגב אסתי, אתה חושב שהרפורמה בחינוך, שאנחנו מדברים עליה כל כך, בחינוך החברה הישראלית, צריכה גם להיות בקרב השוטרים, כי אתה יודע, בסוף השוטרים הם לא עוברים איזשהו, אתה יודע, הכשרת יתר להיות ישראלי אחר. בסוף השוטרים הם גם פרצופה של החברה הישראלית, הם מגיעים מהרבה מאוד גוונים ומינים וסוגים מתוך החברה. ויכול להיות שמשטרת ישראל צריכה לשים בראש סדר העדיפויות, גם חינוך שוטרים לסובלנות וסובלנות וקבלת האחר והבנה שאתה לא יכול לבוא ולהגיד, פשוט יצא לי לשמוע את זה ממש לאחרונה, ממישהו מאוד מקורב אליי שנמצא גם בשירות המשטרה, ששואלים אותו איך התהפכת ככה, ששואלת אותו אחת השאלות, איך התהפכת ככה בדעות שלך, ומסבירה לו למה זה נורא להיות שמאלני. זה הרי שם זה מתחיל. זה מתחיל מהמקום הזה. אין מצב שאותה שוטרת שהיא מגיעה להפגנה, לצורך העניין לא מגיעה עם אקסטרה מטען, נגדיר את זה כך או אחר.
מקצוענים צריכים לשים את המטען האישי בצד ולמלות את התפקיד שלהם על פי חוק. מעליהם יש מפקדים, מעליהם יש מפקדים שאמורים להיות מחויבים. כן, השוטרים עוברים בתוך המכללה לשוטרים שנמצאת בבית שמש. חינוך, בהחלט את הקטע הזה, איך משרתים את האנשים. הייתה בעיה למשטרה עם כל עולי אתיופיה. זה שופר בצורה בלתי רגילה. צריך להמשיך ולעבוד על העניין הזה. אבל אם כבר הזכרת חינוך, וראיתי שדיברתי עם הרב פירון, אנחנו צריכים להכניס לתוך המוסדות שלנו שיעור בדיוק כמו מתמטיקה והיסטוריה, שינוי בנושא חוק ודמוקרטיה. האם צריך לכבד את החוק? האם צריך, איך אתה רוצה לחיות במדינה דמוקרטית? זה מתחיל משם. אם הנכד שלי זורק נייר על הרצפה, ואני לא מאיר לו לחפש פח אשפה, משם זה מתחיל. זה צריך להתחיל מגן הילדים. תראי, איך הגענו מכך שאנחנו חינכנו את כולם לא לגוע בפרחי הבר? מדהים, אה? איך חינכנו את כולם להרים טלפון 100 למשטרה כשיש חפץ חשוד? איך חינכנו את כולם לעצור ברמזור? איך חינכנו את כולם לעצור ברמזור? כן, זה מתחיל מחינוך וזה תלוי בנו. אני, קודם כל לפני סיום, כל פוליטיקה שמגיע לפה מקבל 5 שאלות עליהן, אנחנו נשמח לקבל תשובות קצרות, מכיוון שאנחנו, אצלנו אנחנו שואלות אידיאולוגיות, אנחנו לא מתעסקים, אתה יודע, יותר בעשיית קמפיין, אנחנו יותר מתעסקים באג'נדה, כמו שאתה רואה. ונתחיל, חוק הלאום, לבטל, לשנות או להשאיר. אנחנו כמובן הצבענו נגד. חוק הלאום לא יכול להתעלם מ-20% אזרחי מדינת ישראל הערבים, רובם הגדול, אני לא מוכן לקבל את האמירות הנוראיות, גם של חלק מחברי הכנסת, וגם של ראש הממשלה, תומכי טרור. זה נורא בעיניי. צריך להשקיע בעניין הזה. לגבי חוק הלאום, חסר שם מילה אחת. שוויונית. שוויון. זה הכל. אם היינו מכניסים מילה אחת, שוויון, כולנו יכולנו לחיות עם זה. איך, גם אומרים, גם האחרים אומרים, גם חבריי מהצד השני אומרים, זוהי מדינה יהודית, אין לנו בעיה עם העניין. אבל שתהיה שוויונית, הוא אזרח שווה זכויות. שלא תהיה אי-הבנה בעניין הזה. אתה יודע, זה מדהים, אתם הרבה יותר ברורים היום בעניין החברה הערבית מאי פעם, מאשר הייתם במערכות בחירות אחרות. אז זה תחילת הדרך, וקשה היה מאוד, ועשינו הרבה טעויות בתחילת הדרך, אנחנו הרבה יותר מגובשים, הרבה יותר מבינים. אם אני לא אשקיע בחברה הערבית, יהיה צרות לבן שלך ולנכדים שלי. תשובות קצרות, תחבורה ציבורית בשבת צריכה להיות? במקומות מסוימים כן, במקומות שהם, ואני לא רוצה תחבורה ציבורית בבני ברק, ואני לא רוצה תחבורה ציבורית בירושלים במקומות מסוימים, אין שום סיבה שלא תהיה תחבורה שתיקח את אותם אנשים שרוצים להגיע להדסה עין כרם, אני לא אעשה את זה מהשכונות החרדיות. מה, יש מקומות שאנחנו חיים עם זה יפה מאוד, בחיפה. גם דרך אגב, במזרח ירושלים. גם במזרח ירושלים, בוודאי שכן, אבל בצורה מדודה, מבלי לפגוע ברגשותיהם של אותם אנשים שהם אזרחים דתיים. אנחנו הצענו בכלל שזה לא יהיה עם אוטובוסים, שזה יהיה עם מיניבוסים. זה יותר קטן, זה יותר מתחבא, זה פחות מוציא את העיניים, ואפשר כן לעשות. גבולות 67, האם הם רלוונטיים? גבולות 67 הם רלוונטיים, תראי, יש 350,000, 400,000 יהודים ביהודה ושומרון. אפילו אם אני רוצה להוציא אותם, אין לי מספיק אמצעים ואין לי מספיק בתים כדי לתת אותם. גם הצד השני מבין שאנחנו מדברים על גושים. כן, יש עתיד מדברת על להישאר בגושי ההתיישבות. אין שום סיבה שהנכד שלי והנכד של האחרים ישמור על 5 קרוונים באיזה פיזדיאץ שם, באיזה מקום מרוחק. ירושלים. בירתו של העם היהודי, לא לחלוקה. טייקונים, האם הם צריכים לשלם יותר, או שהם תורמים למדינה מספיק? קצר. חלה עליהם חובת תשלום מס הכנסה. אני הייתי ממונה על רשות המיסים, היה לנו בעיות קשות עם חלק מהם, או עם מספר מהם, לא כולם. כולם משלמים מיסים כמו שצריך. צריך להסתכל על מקומות העבודה שהם מספקים למשק ומפרנסים. הם חלק מהקטר הכלכלי. והם ישלמו על פי חוק, ואם הם לא ישלמו על פי חוק, המדינה תלך איתם לבית המשפט. בתקופה של משבר כלכלי, האם דחוף יותר לתקצב נושאים חברתיים או ביטחוניים? גם וגם. הלוואי ויגיע היום,
ולא נצטרך לתת אפילו שקל אחד לביטחון, והשלום ידפק על דלתותינו, ונעביר את כל הכסף לחינוך ולבריאות, החיים פה יהיו הרבה יותר טובים, גן של שושנים. יש לנו תשובות לגבי ענה, עושה קמפיין או עונה על השאלות? לא, אין לנו את זה, אבל אתם תראו את התשובות באתר האינטרנט שלנו. מיקי לוי, תודה רבה לך. מה, כבר נגמר? כל כבר כך נגמר. נהניתי. מפה לפה, אנחנו כבר 33 דקות מדברים. וואו. תודה רבה. ויש לנו כיף. עוד הרבה מרואיינים. תודה רבה. היה כיף. היה תענוג גדול. סוף סוף הגעת אלינו. ומזל טוב, שיהיה רק בהצלחה. אמן, אמן. תודה רבה. תודה.